שלום ילדים וילדות, אני איריס ארגמן, אני סופרת ילדים ועובדת בתוכנית קרב למעורבות בחינוך כמנהלת תוכנית. הגעתי לפה היום כדי לספר לכם את הספר הדובי של פרד, שחלקכם מכירים אותו מבתי הספר. הספר הזה קצת מיוחד ושונה מספרים אחרים שכתבתי במהלך העבודה שלי כסופרת, כי הספר הזה מבוסס על פי סיפור אמיתי של איש אמיתי בשם פרד לסינג, שחי בארצות הברית עד עצם היום הזה. פרד לסינג הוא ילד ניצול שואה מהולנד, שעבר להולנד וחי עד היום באמריקה. את הסיפור הזה כתבתי בעקבות כתבה שקראתי בעיתון הארץ. בוקר אחד פתחתי את העיתון וגיליתי להפתעתי כתבה מרתקת על דובי קטן, מרופט מאוד, ישן ישן מאוד מאוד, שהגיע בטיסה הישר מארצות הברית למוזיאון יד ושם, מוזיאון השואה בירושלים. הכתבה הזאת מאוד סקרנה אותי. הסתכלתי וקראתי שוב ושוב את הכתבה, התקשרתי למוזיאון יד ושם, ביקשתי לדבר עם האוצרת הראשית וביקשתי ממנה שתחבר אותי, שתקשר אותי לאיש בשם פרד לסינג, כדי שייתן לי את האישור לכתוב את הסיפור על הדובי הקטן שלו ועל סיפור ההצלה שלו במהלך מלחמת העולם השנייה. ובאמת כך היה, כתבתי לפרד מכתב ארוך, הוא ענה לי בחזרה. בהתחלה הוא סירב לתת לי אישור, אבל במשך הזמן, אחרי מכתב מאוד ארוך, הוא שינה את דעתו ונתן לי אישור לכתוב את הסיפור המרגש שלו, הדובי של פרד, שבחרתי לספר אותו לא מנקודת המבט של האיש פרד לסינג, אלא מנקודת המבט דווקא של הדובי שלו. ולמה עשיתי את זה? תכף נראה. זאת הכריכה של הספר הדובי של פרד. את האיורים צייר אבי אופר, מאייר שלא חי בישראל, חי בספרד. שימו לב, לכריכה של הספר יכולים לראות את הילד פרד כילד עדיין, מחזיק את הדובי, ובאופן מפתיע, הדובי גם הוא אוחז ילד קטן. מעניין למה אבי צייר את זה. תכף ננסה לענות על השאלה הזו במהלך הזמן, למה בעצם אבי מצייר מעין דמות של בבושקה, ילד בתוך, דובי בתוך ילד ואחר כך שוב ילד. זה מאוד מעניין העניין הזה. ונתחיל דווקא בסיפור ונעצור מדי פעם לקצת שאלות והבהרות. אני יושב לבדי בארגז, חושך וקר לי. לפתע אני שומע צעקות וקריאות, בעדינות, בזהירות. ואז הארגז נפתח, אני שומע רשרושים ומלמולים, מסירים ממני שכבות שכבות של ניירות עטיפה. פתאום נכנס אור. שמש צהובה שולחת קרניים ארוכות המלטפות את הפרווה שלי. עכשיו נעים לי וחם. השמש מדגדגת לי את העיניים. אני פוקח עין אחת ואחר כך עין שנייה. הרבה אנשים עומדים סביבי. אישה נחמדה עוטפת אותי בידיה ומחבקת אותי. דמעות עגולות זולגות מעיניה. איש גדול עומד בצד ואומר, הובלתי במסעית חבילה ענקית ובסוף יוצא ממנה דובון קטן ומרופט וכולכם מתרגשים ובוכים. מה קורה כאן? גם אני לא מבין מה קורה. האישה הנחמדה לוחשת לי, שלום הדובי של פרד, ברוך הבא לירושלים, סוף סוף הגעת. אפשר לראות כאן את הדובי האמיתי כמו שהוא נראה במציאות. ככה הוא מוצג במוזיאון יד ושם. שימו לב שהאוזן שלו קרועה והוא מאוד מאוד ישן, והעיניים, האף והפה רקומים בחוט אדום. פעם לפני שנים בארץ רחוקה שקוראים לה הולנד, בעיר שקוראים לה דלפט, הייתי הדובי של פרד. אף פעם לא היה לי שם, פרד לא נתן לי שם. גרתי בחדר ילדים בחברת עוד צעצועים, הייתי דובי מאושר. פרד הקטן אהב אותי יותר מכל צעצוע אחר. הוא לקח אותי איתו לכל מקום. עשינו הכל ביחד. ובלילה, כשהוא התקרבל בשמיכה, ישנתי ליד הקרית שלו וחלמתי ליד החלום שלו. שימו לב, הוא חולם ליד החלום שלו. חורף אחד טיילנו פרד ואני. הוא אחז בי בידו המכוסה בכפפה, ואני התבוננתי ברחובות שבהם טיילנו תמיד, אבל הרחובות היו שקטים. מעט אנשים הלכו, וכולם נראו עצובים. לפתע שמעתי נביחות רמות. כלב שחור וגדול התנפל עלינו. הוא כמעט נשך את ידו הקטנה של פרד. אך ברגע האחרון נעץ את שיניו בי וחטף אותי. פחדתי.
השיניים שלו היו ארוכות וחדות, והוא לא הרפא ממני. הכלב טלטל אותי בכוח עד שבסוף השליך אותי על המדרכה. פרד הקטן הרים אותי, ניקה את הפרווה שלי ולחש לי. דובי מסכן שלי, אל תהיה עצוב. אני אוהב אותך אף על פי שהראש שלך מתנדנד. שימו לב, הסיפור כולו מסופר מנקודת המבט של הדובי. למה בחרתי לספר את הסיפור מנקודת המבט של הדובי? גם על זה נחשוב עוד מעט. ישבתי על עדן החלון, רוחות קרות נשבו, עלים חומים התעופפו באוויר וגשם טפטף. פרד סיפר לי שעכשיו סתיו. אבא, אמא, פרד ואחיו ישבו ליד השולחן הגדול שבפינת האוכל ושתו תה. שמעתי לגימות ונקישות של כפיות בכוסות, אבל אף אחד לא דיבר. זה נראה מוזר, כי בדרך כלל כולם היו צוחקים ואבא היה מנגן. לפתע נשמעה דפיקה חלשה בדלת. חבר של אבא נכנס והזהיר אותנו שעוד מעט יגיעו אנשים ויגרשו אותנו מהבית. הרגשתי שמשהו רע עומד לקרות. אחר כך שמעתי הרבה רעשים, רהיטים זזים, מגירות נפתחות, תפיפת עקבים ודיבורים. אמא של פרד אמרה, ילדים, אנחנו עוזבים את הבית ואינני יודעת מתי נחזור אליו. הכנתי לכל אחד תרמיל גב ובו סמיכה, ביסקוויטים ומים. תלבשו את המעילים, נעמיד פנים כאילו אנחנו יוצאים לטייל. פחדתי שפרד ישאיר אותי לבד בבית. אני לא רגיל להיות לבד, תמיד הייתי איתו. הדלת נפתחה ואחר כך נטרקה, הייתה דממה. פרד שכח אותי, אבל אז שמעתי את הדלת נפתחת. הרגשתי את ידו הקטנה של פרד אוחזת בי. הוא ליטף אותי ולחש לי. דובי שלי, אני לא משאיר אותך כאן לבד. אתה החבר הכי טוב שלי. הוא הכניס אותי לתרמיל ואני נשמתי לרווחה. פרד לא שכח אותי. ישבתי בתוך התרמיל של פרד. התרמיל התלטל ובפנים היה חושך. הקשבתי לצעדים שהיו קטנים ומאוססים, אך אט אט נעשו גדולים ומהירים. אחר כך שמעתי דפיקות. מישהו פתח לנו את הדלת. זה היה חבר של אבא מהתזמורת. מתוך התרמיל שמעתי שכולם יושבים לאכול יחד. ואז אמא של פרד אמרה, אנחנו צריכים למצוא מחבוא, אסור שיגלו אותנו. למה אנחנו צריכים להתחבא? מה עשינו? חשבתי. כשכולם שכבו לישון, פרד הוציא אותי מהתרמיל והניח אותי לידו. הוא לא הצליח להירדם. הוא התהפך מצד לצד, ובכל פעם מעך אותי קצת. אחרי הרבה זמן, הוא חיבק אותי חזק ונרדם. לאורך כל הסיפור, פרד מכניס את הדובי שלו לתרמיל. הוא לא מוציא אותו בזמן שהוא עובר ממקום למקום. פרד, אנחנו נוסעים לסבא באמסטרדם, אמרה אמא. פרד העיף אותי באוויר וקרא, נוסעים לסבא, נוסעים לסבא. אחר כך אמא אמרה, פרד, רק אתה תישאר אצל סבא, מסוכן מדי להסתתר ביחד. פרד הפסיק להעיף אותי באוויר, שמתי לב שהוא עצוב. אל תהיה עצוב, זה רק לתקופה קצרה, אחר כך נשוב להיות ביחד, אמרה אמא. פרד ואני אהבנו את סבא, הוא תמיד שיחק איתנו והיה נחמד. אהבתי גם לטייל ברחובות אמסטרדם, וזכרתי שיש שם פארק גדול עם אגם וברווזים. נסענו ברכבת עם פרד ואני. אמא אמרה לפרד לא לדבר, אבל הוא לחש לי, אל תדאג. הושיב אותי על הפרקיים שלו, ויכולתי להסתכל דרך החלון. ראיתי את הבתים נוסעים, את השמיים התחולים, ובתוכם קריות קטנות בצבע אפור ולבן, והרבה כתמים של צבעים שהתערבבו זה בזה. בסוף נרדמתי. התעוררתי לכל צפירה חזקה. הגענו. סבא פתח לנו את הדלת וזרז אותנו להיכנס. אחרי כמה רגעים אמא אמרה, פרד שלי, אני מוכרחה ללכת. גם אני צריכה להסתתר. כעת אתה צריך לשמור על עצמך. לא לגלות מאיפה באת ומי אתה. אתה צריך לשמור סוד. אני מבטיחה לחזור מהר. לא הבנתי. למה פרד צריך לשמור על עצמו ולא לגלות מי הוא? האם הוא עשה משהו רע? פרד החזיק אותי חזק. נמחתי בין כפות ידיו.
דמעה נשרה מעינה, והרטיבה את הפרווה שלי. פרד שלי, אל תהיה עצוב, תראה שבסוף הכל יסתדר, לחשה אמא ושאלה. אתה רוצה לבקש ממני משהו לפני שאלך? מה הוא מבקש ממנה? שאמא תתקן לו את הדובי. כן, אני רוצה שתתקני את הראש של הדובי. הוא מתנדנד ואני מפחד שהוא ייפול. אמא גזרה פיסת בד מהכיס הפנימי של המעיל האפור של פרד ותפרה לי ראש חדש. אחר כך חיברה אותו לגוף הקטן שלי ורקמה בחוט אדום. עיניים, אף ופה. חזרתי להיות דובי כמעט רגיל. פרד שמח. עמדנו לפני המראה הגדולה. ראיתי את ההשתקפות שלי ונבהלתי. הראש שלי היה בצבע אפור והגוף בצבע חום. חשבתי שאני נראה משונה. אמא הלכה. פרד הניח אותי בפינת החדר וכמעט לא שיחק איתי. הייתי עצוב. פעם אחת הוא אפילו שכח אותי על עדן החלון, ואז יכולתי לראות שכל הרחוב נצבע בלבן. בוקר אחד התעוררתי וראיתי את סבא תופר כוכב צהוב על המעיל האפור של פרד. כשיצאנו לשחק בשלג, פרד בנה איש שלג עם החברים שלו, ואותי הניח על הראש של איש השלג. כולם צחקו. כשהילדים שיחקו בשלג, שמתי לב שכמעט לכולם היה כוכב צהוב, בדיוק כמו הכוכב של פרד. יום אחד אמא הופיעה. היא כעסה לסבא. מדוע תפרת לו טלאי צהוב? זה מסוכן! מסוכן יותר בלי טלאי, ענה סבא. הסתכלתי על סבא וראיתי שהוא דואג. אנחנו עוזבים את הבית של סבא, אמרה אמא. ותלשה את הכוכב הצהוב מהמעיל של פרד. פרד בכה. אני לא רוצה לעזוב את סבא, אני רוצה להישאר פה, הוא התעקש. גם אני לא רציתי ללכת. פחדתי שפרד ישכח אותי, אבל הוא אסף את הכובע, את הכפפות, את המחברת ואת העפרונות הצבעוניים, וגם אותי תחב לתרמיל. שמחתי, אף על פי שבפנים היה לי צפוף מאוד. שוב פרד מכניס את הדובי לתרמיל בזמן שהוא עובר ממקום למקום. בתוך התרמיל היה חשוך ולא נוח. לא שמתי לב לזה, כי פחדתי. אמא אמרה שהולכים למקום אחר, אבל לא אמרה לאן. הראש שלי היה מלא במחשבות ובשאלות רבות. הלכנו הרבה זמן. הצמדתי את הראש לדפנות התרמיל וניסיתי להקשיב למה שקורה בחוץ. שמעתי רק צעדים. לפתע נפתחה דלת בחריקה, ואמא אמרה, שלום לך, אנחנו משפחה מהדרום, הבית שלנו הוצף במים לאחר שהסכר הופצץ ונפרץ. בעלי חולה מאוד ואני מחפשת בית חדש. האם תוכלי לתת לילד שלי מחסה עד שנסתדר? לא הבנתי למה אמא משקרת. בואו ייכנסו, ענתה אישה שאת קולה לא הכרתי. פרד הוציא אותי מהתרמיל והושיב אותי על הברכיים. לא זזנו שעה ארוכה. אמא והאישה דיברו בשקט בפינת החדר. בסוף אמא ניגשה לפרד ואמרה לו, ילד שלי, אני הולכת. כעת ואתה תישאר אצל האישה הנחמדה הזאת. אמא, אני לא רוצה להישאר לבד. למה את משאירה אותי אצל אנשים זרים? אני מפחד. פרד שלי, גם לי קשה לעזוב אותך לבד, אבל אין לי ברירה. אני מבטיחה לך שיחזור. חוץ מזה, אתה לא לבד. הדובי איתך. ברגע זה הבנתי, אני צריך לשמור על פרד. פרד ואני עמדנו ליד החלון ונופפנו לאמא לשלום, עד שדמותה נהפכה לנקודה קטנה ולבסוף נעלמה. מאותו רגע פרד לא עזב אותי. כמעט תמיד ישבתי בתוך כיס המכנסיים שלו או בכיס הפנימי של הז'קט. אף פעם לא יצאנו מהבית. רק לעתים רחוקות הצצנו דרך החלון אל הרחוב. אם הייתי יכול לדבר, הייתי מבקש מפרד שנלך לטייל בחוץ. לא אהבתי להיות סגור בבית. יום אחד הגיע לבית ילד שנראה בגילו של פרד. הם בנו מגדל קוביות ושיחקו בחיילי בדיל קטנים. שמעתי אותם צוחקים. כשהילד שאל את פרד, מאיפה אתה? איפה ההורים שלך? למה אתה לבד? פרד שתק. הבנתי שהוא שומר את הסוד. בכל לילה, פרד הקטן היה לוחש לי שהוא מתגעגע לאבא, לאמא ולאחים שלו, שעצוב לו להיות לבד, שהעולם הוא מקום מפחיד, שיש לו מזל שאני איתו, כי אני החבר הכי טוב שלו. פרד לחש לי את הדברים, ובזמן שדיבר היה מלטף את הפנים שלו עם הכפה שלי. לפעמים זלגו לפרד דמעות קטנות וחמות, ואני ניגבתי לאותן. החורף חלף, העננים האפורים נסעו למרחקים,
והעצים נצבעו בירוק. יום אחד שמעתי קריאות שמחה וצהלה. המלחמה נגמרה, המלחמה נגמרה. פרד הרים אותי מהשטיח, חיבק אותי ולחש לי. דובי שלי, עוד מעט אבא ואמא יבואו לקחת אותנו. אל תדאג, הם לא שכחו אותנו. ערב אחד, רגע. ערב אחד נפתחה הדלת ואל הבית נכנסו אמא ואבא של פרד. השמחה הייתה גדולה, פרד צחק ובכה, וחיבק את אבא ואת אמא חזק חזק. הוא אסף את הדברים שלו והכניס לתרמיל, אבל אותי לא הכניס לתרמיל. הפעם הוא החזיק אותי ביד אחת והלכנו. נסענו לכפר קטן, שם פגשנו את האחים של פרד. חזרנו להיות משפחה. שימו לב לאיור הזה, שבו פרד והדובי שלו עומדים, וכמו שכתוב בספר, הוא לא מכניס אותו הפעם לתרמיל, בשונה מכל הספר, הפעם הוא מחזיק אותו ביד ומסתכל לעבר האופק. שימו לב על הגבעה שהוא עומד. האם זאת גבעת חול רגילה? אם תתבוננו היטב בגבעה, תוכלו לראות שבגבעה הזו יש כל מיני חפצים ודברים. למי הם שייכים? יש שם אפילו דובי אחד ששוכב לו שם בגבעה. וכשהם מסתכלים לעבר האופק, הם רואים את העץ עירום ואת הבתים נוטים הצידה. משהו מוזר בעולם. העולם לא כמו שהוא היה. שעות ארוכות טיילנו ביער ובשדות. פרד ליקט עשבים ועלים. לפעמים היינו מטפסים על עץ ומתיישבים על ענף גבוה. אהבתי לשבת שם, להקשיב לשירת הציפורים, לראות את השמש משחקת בעלים ולהסתכל על האופק. פרד היה מספר לי סיפורים על ארצות רחוקות, על טירות ועל אבירים. וגם סיפר לי שהעולם הוא כבר לא מקום מפחיד. אם תסתכלו גם על האיור הזה, תוכלו לראות שבשונה מכל האיורים בספר, פתאום יש צבע ירוק, העץ ירוק. אמנם באופק אנחנו רואים עצים השנים, ועצים שכבר לא צומחים, אבל פרד והדובי שלו יושבים על עץ ושוב מביטים רחוק אל האופק. והפעם פרד מספר לו סיפורים שהם טובים, סיפורים שהם אגדות ומעשיות, ולא סיפורים על עולם שהוא מפחיד. בחרתי להושיב אותם על העץ, כי העץ מסמל משהו קצת להתרומם מעל המציאות, לראות את הדברים מנקודת מבט שונה, אחרת. ומה קורה בסוף הספר? בתום המלחמה, עזבנו את הולנד ונסענו לאמריקה. פרד גדל והיה לאיש. הוא התחתן ונולדו לו ילדים משלו. אבל הוא אף פעם לא עזב אותי. יום אחד צלצל הטלפון בבית של פרד, ומן השפורפרת עלה קול של אישה. שלום פרד, קוראים לי יהודית. אני גרה בישראל ועובדת במוזיאון יד ושם. שמעתי את הסיפור של הדובי שלך והתרגשתי מאוד. האם אתה מסכים להשאיל אותו למוזיאון בירושלים, כדי שילדים יכירו את הסיפור שלכם? הדובי ואני אף פעם לא נפרדנו, תמיד היינו ביחד, אבל אשאל אותו, ענה פרד. פרד החזיק אותי בשתי ידיו ואמר, דובי שלי, תמיד היינו יחד, אתה החבר הכי טוב שלי, שמרת עליי בזמנים קשים, האם אתה מוכן לנסוע? הסכמתי. זה הסוף של הסיפור, יש כאן עוד כמה דברים שכתבתי, אבל אם תשימו לב, הסוף של הסיפור נפגש עם תחילת הסיפור. התחלנו מהמקום שבו הדובי מגיע לישראל, וסיימנו את הספר בדיוק באותה נקודה שהדובי נשלח לישראל. בעצם למה עשיתי את זה שהסיפור הוא מעגלי, הסוף וההתחלה נפגשים? בגלל שרציתי ליצור סיפור שיש בו בעצם מעגליות. וזה כי פרד לסינג, האיש שעל פיו כתבתי את הסיפור, ביקש ממני, הוא אמר לי שהוא לא רוצה סוף לסיפור הזה. הוא רוצה שלא תהיה לו התחלה וסוף, הוא רוצה סיפור קצת אחר. ולכן יצרתי סיפור שאין לו סוף, כי הסוף וההתחלה של הספר נפגשים ביחד. וזה בעצם הסוף. פרד לסינג, האיש שעל פיו כתבתי את הסיפור, הוא איש מבוגר וחי עדיין בארצות הברית. הוא בן בערך 84, כי הרבה ילדים סקרנים לשמוע, האם הוא עדיין חי? אז כן, הוא חי.
כותב לי מכתבים כל הזמן, ומספר לי על החיים שלו, ומאוד מאוד מתרגש לשמוע מה קורה עם הספר, מה שלום הדובי שלו במוזיאון, לאיזה שפה שוב הדובי תורגם, כי הדובי הזה הספר תורגם לכל מיני שפות, וכל ספר, כל שפה, פרד לסינג מתרגש ואומר לי, הנה, שוב הדובי שלי מטייל בעולם, שוב הוא יצא לעוד טיול בעולם, הוא מטייל בכל מיני מקומות. וכמו שאמרתי לכם, אין סוף לסיפור הזה. בגלל שהסיפור מטייל בכל מיני מקומות בעולם, אין לו סוף. וזו בעצם המשאלה של פרד לסינג. בתחילת הספר, הקדשתי את הספר לפרד לסינג, כתוב כאן באנגלית שזה מוקדש לו. וכך חשבתי במשך כל הכתיבה שלי, שאת הספר הזה אני מקדישה לו, כי הוא זה שנתן לי את האישור לספר את הסיפור המרגש שלו, אבל דרך העיניים של הדובי. ואם תשאלו למה בחרתי לספר את הסיפור דווקא מנקודת המבט של הדובי. אז התשובה שלי לזה, בטח לכם תהיינה תשובות אחרות, אני חשבתי שיהיה יותר חמוד לספר את זה מנקודת מבט של דובי, כי דובי זה קצת שונה, קצת אחר. וגם חשבתי שדובי יודע הרבה פחות דברים מילד, ולכן הוא לא תמיד מבין את המציאות. ולכן הוא מסתכל על הדברים בעיניים תמימות, בתודעה קצת מוגבלת. הוא לא יכול להבין את כל הדברים הנוראים שקורים סביבו. רציתי ליצור סיפור שהוא קצת יותר תמים, קצת פחות רואה את הדברים, ולכן גם הדובי נכנס מדי פעם לתוך התרמיל. פרד מכניס אותו לתרמיל כדי שהוא לא יראה, אולי הוא ישמע, אבל הוא לא יראה מה קורה בעולם מבחוץ. רק בסופו של הספר הוא מוציא אותו החוצה כמו שראיתם, ועומד איתו על הגבעה ומרשה לו, נותן לו את הרשות לראות מה קורה בעולם סוף סוף. וזה הספר על הדובי של פרד. תודה רבה לכם ילדים.